השבוע בסדר חברתי. 45 שנה לכיבוש, וכמעט שנה מאז פרוץ המחאה החברתית. האם לא הגיע הזמן לקשר ביניהם? מאז 1987, האינתיפאדה הראשונה, ועד היום, משרד הביטחון קיבל תוספת מצטברת של כמעט 50 מיליארד שקל. בעזה כבר אין כיבוש, לא? על מאבקן של סטודנטיות עזתיות לצאת ללימודים בגדה. מדינת ישראל עושה כל מה שהיא יכולה כדי להבדיל, ממש לסגור באופן הרמטי, ולא לאפשר מעבר בין עזה לגדה. ארץ מאובטחת על משטור האוכלוסייה בישראל. סדר חברתי, והפעם מהדורה מיוחדת לציון 45 שנה לכיבוש שהולך ונעלם מהחוויה האישית של אזרחי ישראל, אך השפעתו הולכת וגדלה. מאות אלפים השתתפו במחאה החברתית שהחלה בקיץ האחרון ודרשו מהממשלה שתשקיע יותר בחינוך וברווחה. מעטים בלבד קישרו בין מדיניות ממשלות ישראל בשימור הכיבוש להידרדרות הסוציו-אקונומית בחברה הישראלית. אותם מעטים הושתקו על ידי מארגני המחאה. אבל המציאות הכלכלית והחברתית בישראל אינה מנותקת מהמציאות המדינית. דוקטור שלמה סבירסקי, כותב הדוח מחיר הכיבוש 2012, מציע כמה נתונים המצביעים על קשר ישיר בין המצב החברתי-כלכלי לשליטה הישראלית במיליוני פלסטינים. הכיבוש כרוך בהוצאות גדולות. אנחנו בדקנו את הנתונים מאז 1987, האינתיפאדה הראשונה, ועד היום משרד הביטחון קיבל תוספת מצטברת של כמעט 50 מיליארד שקל אך ורק לצורך הדיכוי של ההתקוממות הפלסטינית. זה המון כסף, 50 מיליארד שקל זה שווה ערך לתקציב חינוך, בריאות ושיקון של שנה אחת. ועכשיו אנחנו גם שומעים לקראת תקציב 2013 שאין לממשלה כסף כדי לממן תקציב חינוך חינם לגילאי 3 ו-4. על אף הנתונים החד משמעיים, גם בהפגנות המחאה של 2012, שהחלו ברחבי הארץ בשבועות האחרונים, מדיניות הממשלה בגדה המערבית ובעזה כמעט אינה מוזכרת. פרופסור יוסי יונה, מראשי ועדת המומחים שהוקמה בעקבות מחאת הקיץ שעבר, מסביר למה לדעתו המחאה נגד הכיבוש לא השתלבה בהפגנות למען צדק חברתי. פרקטית ופוליטית, אני לא קורא את שני הדברים הללו, משום שאני לא רוצה שהמחאה תהיה בת ערובה של הנושא המדיני, כי יש לה גם את ההצדקה העצמאית, והכריכה של שני הדברים יחדיו יכולה להיות גם, אתם מבינים, יכולה להיות גם קצת מסוכנת לעניין, למאבק עצמו. כי הלגיטימציה שיש לממשלה הזו ולשלטון הזה לא יושבת על נושאים חברתיים כלכליים. היא לא יושבת על נושאים של כמה כסף אני מרוויח ומה החלוקה של המשאבים בישראל. היא יושבת על נושאים אחרים. נושאים שאם אנחנו לא נדע לקשור אותם באופן אינטליגנטי, באופן שיודע לדבר על האינטרסים של הקשירה ביניהם, באופן שיודע לדבר על האינטרס שלי כאזרח ישראלי, אנחנו לא נוכל להביא לשינוי בישראל. ובזמן שהישראלים מתלבטים אם להזכיר את הכיבוש בהפגנות או לא, התושבים הפלסטינים בגדה המערבית וברצועת עזה ממשיכים להרגיש אותו על בשרם. הכתבה המרכזית שלנו השבוע עוסקת בסטודנטיות עזתיות, שמדינת ישראל אוסרת עליהן לצאת מעזה ללימודים באוניברסיטה בגדה המערבית. לימודים באקדמיה הם דבר שכל אחד יכול לשייך לרכישת השכלה, להתפתחות מקצועית וכלכלית ולמעורבות בחברה. אך כאשר אתה או את גרים בעזה, לימודים אקדמיים יכולים להוות איום ביטחוני. انا هلا اهم شيء عندي اعرف شنو السبب ليش انا مرفوضه ادخل لا اتعالج ولا اتعلم. המצור של ישראל על עזה החל עם ההתנתקות והתרחב עם עליית שלטון החמאס בשנת 2007. הרעיון של ישראל שעמד מאחורי המצור היה להפיל את שלטון החמאס על ידי דיכוי האוכלוסייה, כמיליון וחצי איש, והנשתה. אך אירועי המרמרה הביאו ללחץ בינלאומי, וישראל הקלה על המצור. אז המדיניות כלפי רצועת עזה השתפרה הרבה בשנתיים האחרונות, אבל עדיין נותרו שלוש הגבלות שהן לא בעלות אופי ביטחוני, ולכן אנחנו אומרים שצריך להסיר אותן.
א', יש איסור על כניסת חומרי בנייה לרצועת עזה, פרט לארגונים הבינלאומיים. ב', יש איסור על שיווק מוצרים מעזה בישראל ובגדה, לא מסיבות ביטחוניות ובאופן שמונע התאוששות כלכלית. וג', אולי הדבר הכי כואב, זה איסור על מעבר אנשים בין עזה לגדה. הסטודנטים העזתים שמאז שנת 2000 נאסר עליהם ללמוד בגדה, נאלצים להסתפק בהיצע המצומצם של האוניברסיטאות בעזה. הצבא טוען שסטודנטים משתייכים לפרופיל סיכון, ושגם אם סטודנט נוסע מעזה לגדה ברצון תמים ללמוד, אולי אחרי שיגיע לגדה יתעורר בו רצון אחר לעשות משהו רע. ובגלל האפשרות התיאורטית הזאת, הצבא רוצה למנוע מכל סטודנט להגיע ללימודים שלו. חמש סטודנטיות מעזה, אשר מבקשות להשלים את לימודי המגדר והחינוך, מקצועות שלא ניתנים ללמידה בעזה, לא קיבלו את רוע הגזירה. ויצאו למאבק ציבורי נגד האיסור הגורף, שהתגלגל עד לפתחו של בגץ. במחירה ביטחונית, זה באמת הקידום של נשים והעצמת נשים, והלימוד של זה, זה יכול להיות קטסטרופה. פתאום נשים יהפכו להיות חלק פעיל בתוך החברה האזרחית, יהפכו להיות שותפות מלאות, ואז תאר לעצמך, נאלץ לתת לנשים לנהל את העסק. לקראת סוף מאי, בגץ הורה למדינה לשקול בשנית את החלטתה בענייני לימודי הסטודנטיות. החלטה תקדימית שמהווה פתח של תקווה לאותן נשים. מדינת ישראל עושה כל מה שיכולה כדי להבדיל, ממש לסגור באופן הרמטי, ולא לאפשר מעבר בין עזה לגדה. והנה הצלחנו. איזשהו סדק. אני לא יודעת מה תהיה התוצאה הסופית של הדבר הזה, אבל הנה הפתח שכל כך חיכינו לו. בתגובה לחמש שאלות שהפנינו למתאם פעולות הממשלה בשטחים עוד לפני החלטת בגץ, קיבלנו את התשובה הבאה. כניסת תושבי רצועת עזה לישראל והיוש מתאפשרת במקרים הומניטריים דחופים בדגש על מקרים רפואיים. מעבר לצורך לימודים באיוש כלל אינו נכלל בקטגוריה זו. כל מה שנותר עתה הוא להמתין לתשובת המדינה. האם היא עדיין חושבת שיציאת סטודנטיות מעזה ללימודי מגדר ברמאללה מהווים איום ביטחוני עלינו? ככל הנראה, המאבק לחופש תנועה אקדמי ברצועת עזה רחוק מלהגיע לקו הסיום. סיפורים כמו מאבקן של הסטודנטיות למגדר ממחישים כיצד למרות ההתנתקות מעזה, חיי הפלסטינים ברצועה קשורים באופן הדוק להחלטות ממשלת ישראל. אך רוב הישראלים, המסתמכים על אמצעי התקשורת המרכזיים, יודעים מעט מאוד על מקרים כאלו, ובטוחים שהכיבוש בעזה כבר הסתיים. כך לדוגמה ב-23 במאי, כאשר בגץ פרסם את פסיקתו, לפי על המדינה לשקול בשנית את סירובה לאפשר לסטודנטיות מעזה ללמוד בגדה, אף עיתונאי מאמצעי התקשורת הישראליים לא נכח במקום. במהדורות החדשות באותו הערב לא הופיעה ידיעה בנושא, וגופי תקשורת מרכזיים כמו ויינט וישראל היום אף הם התעלמו מהידיעה. הדחקת הכיבוש מתודעת הציבור הישראלי היא אפשרית, אך העובדה שישראל מפעילה מזה 4.5 עשורים משטר צבאי על מיליוני פלסטינים, מחלחלת גם אל כוחות השיטור הפועלים בתוך הקו הירוק. ארץ מאובטחת הוא ספר חדש הבא להתריע על השינויים בתפיסת השיטור בחברה הישראלית בעשורים האחרונים. השיטור נעשה יותר ויותר אגרסיבי, מקבל יותר ויותר סמכויות, מתרחב מאוד, מעמיק את השליטה שלו בחברה האזרחית, מופרט. מה שהראלה מתארת זה תהליכים שקורים גם במדינות מערביות אחרות שלא מנהלות כיבוש, כי יש קשר, לסוג השיטור הזה יש הרבה קשר לקפיטליזם. בישראל מה שקורה שיש את המפגש המדהים של מצד אחד כאילו כיבוש ומשטר צבאי שנמשך, ויותר ממשטר צבאי אני חושבת זה החניכה הצבאית, והחניכה של שלטון בעם זר, שכל אחד ואחת מאיתנו עובר כשהוא הולך לצבא, כאילו, והיא הולכת לצבא, פלוס כאילו קפיטליזם מאוד קיצוני. ולפני סיום, נציין כי בשבת בערב תתקיים הפגנה לציון 45 שנות כיבוש. המפגינים יצאו במסר אל ממשלת ישראל וגם אל החברה הישראלית, הכיבוש הינו הרס הצדק החברתי. יום שבת, 9 ביוני, בשעה 20:30 בכיכר רבין. עד כאן סדר חברתי להפעם, להתראות בשבוע הבא.